מזמור קמ למנצח, מזמור לדוד. חלצני אדוני מאדם רע, מאיש חמסים תנצרני, אשר חשבו רעות בלב, כל יום יגורו מלחמות. שננו לשונם כמו נחש, חמת אחשוב תחת שפתמו סלע. שומרני אדוני מדי רשע, מאיש חמסים תנצרני, אשר חשבו לדחות בעמי. תאמנו גאים פח לי, וחבלים פרסו רשת ליד מעגל, מוקשים שתו לי סלע. אמרתי לאדוני אלי אתה, האזינה אדוני כל תחנוני. אלוהים אדוני עוז ישועתי, סקות לראשי ביום נשק. אל תיתן אדוני מאוויי רשע, זממו אל תפק ירומו סלע. ראש מסיבי עמל שפתמו יחסמו, ימותו עליהם גחלים באש יפילם, במהמורות בל יקומו. איש לשון בל ייכון בארץ, איש חמס רע יצודנו למתחפות. ידעתי כי יעשה אדוני דין עני, משפט אביונים. אך צדיקים יודו לשמך, ישבו ישרים את פניך.